ערב טוב צופים ומאזינים יקרים, והיום על סדר היום העומדת בראש כנופיית שלטון החוק, היועמ"שית מיארה, הגברת מיארה. ובכן, הגברת מיארה עושה רושם שמהיום הראשון שהיא נכנסה לתפקידה, היא בתחרות עזה עם קודמה מנדלבליט על התואר המפוקפק, היועץ המשפטי הגרוע ביותר בתולדות המדינה, ועדיין לא ברור מי ניצח בתחרות הזאת, אבל סיכוייה של מיארה לזכות בתחרות הולכים ומשתפרים מיום ליום. ההברקה במרכאות כפולות ומשולשות האחרונה של הגברת מיארה היא זו. היא מתנגדת להצעת החוק שנועדה לתת סמכויות בידיו של השר הממונה על המפכ"ל, בטענה שהצעת החוק הזאת פוגעת בעצמאות המשטרה. טוב, ביסוד ההנמקה הזאת עומדת או חוסר הבנה מוחלט במערכת היחסים בין הרשות הנבחרת, הכנסת והממשלה, לרשות הממונה, מפכ"ל, קצונה בכירה, פקידות בכירה וכיוצא באלה. כי מה שהגברת מיארה מתעלמת ממנו, או כתוצאה מבורות, או גרוע מכך, בכוונת מכוון, לא כתוצאה מבורות, זאת העובדה שהדרג המקצועי בא לעולם וקיים, כולל הגברת מיארה עצמה, רק מסיבה אחת ואין בלתה, לבצע את מדיניות הממשלה ולפעול על פי חוק. והחוק נקבע לא על ידי הגברת מיארה ואו המלצותיה, אלא על ידי הריבון באמצעות נציגיו בכנסת. ולכן אין דבר כזה עצמאות המשטרה. המשטרה כפופה, כמו שאין דבר כזה עצמאות הצבא. ערכי צה"ל נקבעים לא על ידי הרמטכ"ל, אלא על ידי המפקד העליון של הצבא, שהוא לא הרמטכ"ל, הוא הממשלה על פי חוק יסוד הצבא. כיום יש מצב חוקי מופקר של השר לביטחון פנים, שהוא לכאורה צריך להיות הממונה, נציג הממשלה כממונה על המפכ"ל, אין למעשה שום סמכויות על המפכ"ל למעט עצם המינוי של המפכ"ל, שזה עדיין בסמכות הממשלה על פי המלצת השר לביטחון פנים, וטרם הממסד המשפטי, הדיקטטורה של בג"ץ, גזלה מהממשלה גם את הזכות הזאת והעבירה אותה לוועדת איתור, כמו היועמ"ש למשל. אז היום השר לביטחון פנים למשל לא יכול להורות למפכ"ל, אדוני, אנחנו רואים, אנחנו הממשלה, אני כנציג הממשלה כלפיך, הממונה הישיר כלפיך, אני רואה צורך עליון כאן ועכשיו לפשוט על העיר רהט למשל, הבדואית, ולהטיל עליה סגר, אין יוצא ואין נכנס, ועם 2,000 שוטרי מג"ב, פלוס עשרות כלבים, פלוס עשרות מכשירים לגילוי מתכות, לעלות על כל אקדח שנמצא ללא רשות, ו-99% מהאקדחים ברהט הם ללא רשות, ולהחרים אותם. המפכ"ל יכול להגיד, שמע, אני מצפצף עליך, יש לי משימות שאני חושב יותר חשובות, ואני לא הולך לבצע את זאת. את החסר הנורא הזה
את העצמאות במרכאות הזאת של המפכ"ל לצפצף על הממשלה, לצפצף על השר הממונה עליו ישירות. את זו באה הצעת החוק לתקן. המפכ"ל אינו עצמאי, למפכ"ל אין שום עצמאות. נכון, למחלקת התביעות של המשטרה חייבת להיות עצמאות במובן הזה שהשר לא יכול בשום אופן לומר לה או למשטרה את מי לחקור, לפתוח או לא לפתוח בחקירה נגד פלוני או אלמוני, לסגור חקירה נגד פלוני או אלמוני, וזה יהיה כתוב בחוק במפורש. כלומר, הדבר היחידי במשטרה שצריך לשמור על עצמאות זה מדיניות התביעה המשטרתית ומדיניות החקירות. ומדיניות החקירות בכלל נקבעת על ידי הפרקליטות בראש ובראשונה. בעניין הזה אין שום כוונה לפגוע גברת מיארה. אבל יש בכל עניין מבצעי, בכל עניין של תפקוד המשטרה באופן כולל, להכפיף אותה באופן מוחלט לשר הממונה עליה. אין דבר כזה עצמאות המפכ"ל, כמו שאין דבר כזה עצמאות הרמטכ"ל. אם הממשלה מורה לרמטכ"ל להיערך למלחמה, הרמטכ"ל לא יכול להגיד אני לא בא לי. הוא חייב להיערך למלחמה ולצאת למלחמה כשהממשלה תורה לו לצאת למלחמה. ואותו דבר, ברגע שהשר לביטחון פנים יורה למפכ"ל לצאת למלחמה במשפחות הפשע, בעבריינות הערבית, בהחזקת הנשק ההמונית בחברה הערבית הבלתי חוקית, כן? אז הוא צריך לעשות את זה, וכיום הוא לא מחויב. ואת המצב הזה הגברת מיארה בא החוק לתקן. וזה שאת אומרת שזה חוק לא טוב ופסול כי זה יפגע בעצמאות המפכ"ל, אין דבר כזה עצמאות המפכ"ל. המפכ"ל כפוף לממשלה ולשר לביטחון לאומי. עכשיו יתרה מכך, עדיין בית המשפט העליון לא קבע כעיקרון חוקתי את עצמאות המפכ"ל. אין דבר כזה. והממשלה לכן יכולה לחוקק חוק שפוגע בעצמאות המפכ"ל, ומאחר וזה לא סותר שום חוק יסוד, אז את לא יכולה לצייץ שאת נגד זה. דרך אגב, תוך יום אחד בדקת את כל הנושא הלא פשוט הזה, ותוך יום אחד כבר הודעת את שנתת אור ירוק למעשה הנפשע של היודנראט היוצא לחתום על הסכם של ויתור על שטח טריטוריאלי בלי להביא את העניין לאישור הכנסת. את שהגנת בבג"ץ על ההחלטה המופרעת של היודנראט למנות את השופט בדימוס מזוז ל8 שנים כיושב ראש הוועדה לטוהר מידות, יומיים לפני הבחירות או 10 ימים לפני הבחירות. את שאישרת את כל הדברים האלה ליודנראט, את יש לך את העוז, את עזות המצח ואת העמדת הפנים המשפטית לבוא ולומר שהצעת חוק שמכפיפה את המפכ"ל ואת המשטרה כולה למשרד לביטחון פנים כנציג הממשלה, כמי שממונה על המפכ"ל מטעם הציבור. המשטרה פועלת למען הציבור, עבור הציבור, כפי שהציבור מבין, באמצעות הממשלה שהיא נבחרת על ידי הציבור דרך הכנסת. זה הסיפור הגברת מיארה, ואין בלתו, וככה יהיה על אפך ועל חמתך. מה שכן, אמר בן גביר שהוא נגד הפיטורים המיידיים שלה, וזה בצדק. אבל בתום שנה לכהונת הממשלה הזאת, זה יהיה חובה לסלק אותך מהתפקיד שלך, כי את מביישת אותו יום יום ושעה שעה עם כל החלטה שלך. עם אישור כל מעשה נבלה של היודנראט מצד אחד,
ומצד שני לתקוע גלגלים בכל דבר. מה זה הפרשנות הזאת שמאסר כולל מאסר בפועל? מאסר בפועל זה בכלל לא מאסר. מאסר בפועל, מאסר על תנאי זה בכלל לא מאסר. זה מאסר שיהיה אולי בעתיד אם יקרה משהו בעתיד. כרגע זה כלום. מאסר על תנאי זה לא מאסר, ואת יודעת את זה יפה מאוד. אבל כדי לשים גלגלים בדרך של הממשלה הנוכחית, בניגוד ליודנראט היוצא, אז את איפה שאת רק יכולה לתקוע מקל, את תוקעת אותו. ולכן יהיה חובה לסלק אותך מהתפקיד בתום שנה להקמת הממשלה המבורכת הבאה עלינו לטובה. וכל המוסיף גורע. ולכן אנחנו מסיימים כאן את השידור הקצר הזה.